קרניבורים יקרים, רגע לפני הגמר יש לי בונוס קטן בשבילכם. ההמבורגר של ג'וזף כאן בסטקיית חצות, תראו איזה עסיסי, איזה ג'וסי הוא. עליו התמודדו מקצה נשים. מה זה אומר? הבחורה שציים הכי מהר 220 גרם כיף ג'וסי עסיסי, זוכה ללא הגרלה, ב-2,000 שקלים מתנה לשופינג מפנק. בקיצור, תנו לי לטעום אותו. דרך אגב, הם החיות. החיות מול החיות. משהו הזוי, לא ראינו דבר כזה במדינת ישראל. היא לוקחת. אתה רואה את זה עם השחור, רולינג סטון? 2,000 שקל כבר אצלה בכיס. נאבות. באנו לאכול, ליהנות, וננצח. כן, אם לא, חוויה. כי אנחנו רעבות. עכשיו ההמבורגרים יחולקו אליכם, כולכם מוכנות, שיהיה בהצלחה, בהזנקה שלי. ידיים לצדדים בבקשה. 3, 2, 1, צאו לדרך. גם אני מצלם את זה, זה מטורף. מה הולך פה? רגע, סיים הכל. להרים יד. אני אומר, אחותי אלופה, אנחנו היום באנו לנצח, לקחת את האוכל איתנו לקיבה ואת הכסף לבית. ותיסע לאיסטנבול, אני כבר רואה את זה במטוס. טוב, מברוק. מה השם תזכיר לנו? אודיה. אודיה. כן. אודיה, אז מזל טוב. תודה רבה שהגעת, השתתפת איתנו. איך את מסכמת את ההמבורגר עצמו, הטעמים? האמת, היה טעים, לא הספקתי כל כך לטעום, לא מבלעתי אותו כמו שהוא, אבל היה טעים. איזה כיף. אז מברוק, 2,000 שקלים. תודה. זכית, בכבוד. ומה את הולכת לעשות עם הכסף? אז התחרתי עם אחותי, אנחנו סיכמנו שאם שתינו נכנסות עושים חצי חצי והולכים ליום שופינג ביחד. יאללה, איזה כיף. טוב, אז לחיים שיהיה. לחיים, תודה רבה. מזל טוב. תודה רבה.